נדבר, באמת חייבים לדבר על הסיפור הבא. מבקר המוזיקה של מעריב, דודי פטימר, הוא גם בנן העשר, הוא קיבל איומים על חייו בעקבות ביקורת שהוא כתב על האלבום החדש של אייל גולן. ככה זה התחיל, הוא פרסם טור ביקורת שבו הוא הסביר למה לדעתו האלבום החדש של אייל לא מספיק חדשני, הוא הגדיר אותו כבינוני וסטנדרטי, ואז הוא החל לקבל הודעות נאצה, איחולים למוות ואיומים מפורשים על חייו, גם במסרונים וגם במכתב, שהושאר בתיבת הדואר שלו בבית. המבקר התלונן במשטרה, פשוט כתוב פה, אתה הולך למות, אייל גולן תמיד מלך, פלוס אקדח והשם דודי פטימר למטה. המשטרה מנסה למצוא מי עומד מאחורי זה כמובן, אחרי התלונה שהוא הגיש. במקביל המקורבים שלו אומרים שאייל גולן ראוי לגנות את ההתנהגות הזאת, זאת אומרת כדאי שהוא יזכיר למעריצים שלו שמדובר בסך הכל במוזיקה, ושזה בסדר שיש כאלה שלא אוהבים. מניעם הפקות החברה של אייל גולן נמסר בינתיים רק בקצרה, שהם מתנגדים לאלימות מסוג כלשהו. מאחורי הקלעים המנהלים של אייל גולן מסכימים שמדובר באירוע קיצוני, אבל הם אומרים שאולי עדיף לא לתת לזה במה ולא להתייחס. גולן עצמו נמצא בחופשה בחו"ל, הוא אמור לחזור, אם לא חזר כבר בסוף השבוע, ואנחנו נראה אם הוא ימצא נכון להתייחס לפרשה המאוד מדאיגה הזאת, איומים על חיים בגלל ביקורת. לא מתאים. איומים על חיים ואונס, זה מאוד... גם. לא, זה יפה שהמנהלים של אייל גולן אומרים שלא צריך להתייחס לזה, ולעומת זה לכל הדברים שהוא עושה, צריך להתייחס ברוחב. אפשר לשתוק מהצד הזה, מהצד האחר. כדאי שיגנו כשזה יגיע לאלימות הזה טיפה מאוחר מדי, ויותר מדי פרשיות נקשרות בשמו, אז שיבהיר איפה הוא עומד. נראה לי זה הפתרון הכי טוב. המסר הובהר. וכדי שלא נסיים את הפינה הבוקר בערב החג ככה, במדון ופחד, קבלו ברכת חג מיוחדת.